שלום לכל הצופות והצופים היקרים וחג פסח שמח. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. כמובן נמשיך לאחל הצלחה לכוחותינו ושבו בנים ובנות לגבולם לחטופינו ותנחומינו למשפחות השכולות. והיום אנחנו נדבר על קיה, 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 ואולי קצת יונדאי. הקיה, אני אומר לכם, זה משהו מגניב, והם עכשיו יוצאים בהתקפה, פשוט התקפה מסיבית עם כוחות חמושים לשדה הקרב של ה-IV, גם באזור, בסין כמובן, אירופה, ארצות הברית. אני ראיתי את קיה EV9, את יונדאי איוניק 5, זו מאותה משפחה, את קיה EV6, בתערוכות המכוניות בניו יורק. והיום אתן לכם סקירה קצרה, אבל טיפה מורחבת, על כל הרכבים החדשים שקיה מוציאה ותוציא ותשווק בחודשים הקרובים, אני מאמין. הם מאוד מאוד מהירים, הקוריאנים האלה. אז המותג, אנחנו נתמקד ב-EV2, הזולה ביותר של קיה, יותר מאוחר, כנראה שהיא תהיה במחיר של פחות מ-$15,000. That is unbelievable. אבל לפני זה, קיה חשפה שלושה רכבים זולים חדשים, ה-EV3, ה-EV4 וה-EV5. ה-EV5 יוצא כנראה בסין בנובמבר, במחיר התחלתי של $20,000, שזה 149,800 יואן, וקיה זה פשוט מתמודדת עם המודל Y כמובן של טסלה, ועם הרכבים הסינים הזולים מבית BYD. עכשיו הפלטפורמה היא מבוססת על היונדאי איוניק 5, שזה ה-EGMP, היא תהיה, אוקיי, פה מתחיל להיות קצת מוזר, הטווח הזמין שלה כנראה יהיה 720 קילומטר, לפי ה-CLTC, זה התקינה הסינית, 447 מייל, אתם יכולים להוריד לפחות 200 קילומטר מזה, אם לא יותר. Either way, יש לזה טווח עצום, אין ספק, אפילו 500 קילומטר זה מצוין. באוסטרליה, היא תימחר, ה-EV5 תימחר ב-46,000 דולר, אוקיי? אמריקאי, שזה $70,000 אוסטרלי, מאוד מאוד יקר. הבא בתור היא ה-EV3, הקיה EV3, גם אותה טכנולוגיה מבית EV9, שאותה ראיתי בניו יורק, רכב השנה, רכב עצום, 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 אבל כמובן שזה מוקטן יותר. ה-EV3 כנראה תצא בקיץ, והיא תיתן לנו, זה יהיה רכב שטח כנראה, המידות שלו יהיו דומות לוולבו EX30 או ליונדאי קונה EV, שזה רכב קטן יותר, באורך של 170 אינץ', רוחב 72 אינץ' וגובה 62 אינץ'. הוא צפוי להיות במחיר, שימו לב, $30,000. אחרי זה קיה תשיק את ה-EV4, זה פשוט קצב מסחרר, כתגובה לסדן חשמלי, לסדנים החשמליים שנמצאים בסין ובאירופה. עכשיו היא קוראת לזה EV4, שהוא סדן מסוג חדש לגמרי, ככה הם טוענים, אני מקריא לכם ממה שהם טוענים, והמחיר יהיה $35,000, that's great. עכשיו ה-EV2, אני ראיתי אותו בכל מיני סרטונים שיצאו, זה מה שנקרא SUV, אבל מאוד מאוד קטן וזול. זה SUV קטן וזול, הוא מרובע. אני לא אוהב את העיצוב של שלושתם דרך אגב, של ארבעתם. זה רכב קופסתי כזה, שהוא דומה לקיה סול, שנמכרת כבר המון המון שנים. אני פשוט לא אוהב רכב קופסה. אבל anyway, המנכ״ל, ה-CEO, אמר שזה דגם מאוד מאוד ייחודי, אוקיי? דגם מאוד של קיה. והוא מה שנקרא קרוס אובר SUV קטן במקום ההאץ' המסורתי. אוקיי, אז כמו שאמרנו, ה-EV2 זוהה בכל מיני סרטונים חדשים של ספורטסקאר, נותן לנו מבט טוב יותר לאיך שהוא נראה כשהוא נוסע, היה לו הרבה קמופלאז', הרבה הסוואה הוא נמצא. עכשיו, כאשר ה-EV2, אפשר לראות בצורה המרובעת שלו, כמו שאמרנו, הוא דומה ל-EV3 ול-EV5. אוקיי? חלק מה... זה פשוט המותג החדש שלהם, של הסדרה הזאת. אוקיי? אז אנחנו הבנו מהסרטון, שאני צפיתי בו, שהוא פחות מ-$15,000, 20 מיליון וואן קוריאנים. Right? אז זה יהיה מאוד מאוד מרתק. אז כמו ה-EV3, ה-EV2 מתכוון לקבל גרסת GT ספורטיבית, למה לא? הוא יתחיל בייצור במפעל בסלובקיה, של קיה ב-2025. ארבעת הדגמים החדשים, חלק מסדרה הרחבה של
הקיע של רכבים חשמליים שמחירם נע בין 20 ל-80 אלף דולר. 80 אלף דולר זה ה-EV9 העצום והענק, אוקיי? אז ה-CEO שלהם, המנכ״ל של קיה, לא חסך במילים. המטרה היא רכבים חשמליים זולים, זולים מאוד אפילו. זולים, זולים מאוד. הוא אומר שזה מאוד, מאוד חשוב. שמו של המנכ״ל, דרך אגב, הוא הו סונג סונג סונג. איזה שם מגניב. אז הוא אמר שהעתיד של המותג של קיה, הוא נמצא ברכבים חשמליים זולים מאוד. זה מה שהוא אמר. זה מאוד מעניין. טוב, נמשיך לעקוב. תודה שצפיתם. ניפגש בסרטון הבא.